בוקר טוב בוקר טוב. ושבוע טוב, ברוכים הבאים לבית אביחי, לסדר בוקר, תוכנית הלימוד היומית שלנו. אנחנו פותחים שבוע חדש ופותחים סדרה חדשה. לפני שנתחיל את הסדרה שתלווה אותנו השבוע, כמה הודעות קצרות, כפי שכבר שמעתם, ואנחנו נחזור על זה רק עוד כמה פעמים. אז ראשית, נשמח מאוד אם תמלאו את המשוב שלנו, משוב החצי שנתי, שמתוכו נוכל ללמוד על העדפות ועל הבקשות ועל רצונות וכל ההערות שתרצו להעלות על סדר בוקר. אז אנחנו נצרף את הקישור בצ'אט ותוכלו למלא אותו, זה לוקח כמה דקות בלבד, ותודה על שיתוף הפעולה. שנית, אני מזכיר שוב, ב-31 במאי, כאן בבית אביחי, התכנסות של חברי סדר בוקר, לימוד לקראת שבועות. אתם מוזמנים להירשם עם קוד הנחה מיוחד לחברי סדר בוקר, אז זה ניתן להירשם כבר עכשיו באתר, אנחנו מחכים לכם כאן. ולפני שנתחיל את הסדרה של השבוע, נודיע כבר שבשבוע הבא סדרה נוספת עם דוקטור אריאל סרי לוי במקרא על שקר ואמת בנבואה המקראית. אבל השבוע אנחנו מאוד מאוד שמחים לערך כאן את פרופסור ישעיהו גפני בפעם השנייה בסדר בוקר, אחרי שבעבר הוא לימד כאן את הסדרה בין בבל לארץ ישראל. ופרופסור גפני, שהוא בכיר החוקרים של ימינו בתולדות עם ישראל בתקופת הבית השני, המשנה והתלמוד, ואנחנו מאוד שמחים שהוא כאן איתנו. פרופסור מריטוס בחוג להיסטוריה של עם ישראל ויהדות זמננו באוניברסיטה העברית, והסדרה שעליה יעסוק, ילמד פרופסור גפני השבוע, תעסוק בדמותו של רבי עקיבא לרגל ל"ג בעומר שחל בסוף השבוע הזה. אז אנחנו מאוד מאוד שמחים שאתה כאן איתנו, ושמחים להתחיל ללמוד, בבקשה. תודה יאיר, ושבוע טוב לכולם. אנחנו באמת נכיר השבוע דמות מופלאה. רבי עקיבא הוא כמעט ללא ספק, אפשר לומר, גדול החכמים, הדמות הבולטת בין כל חכמי המשנה, התלמוד, המדרש, חכמים המכונים אצלנו חז"ל, חכמינו זיכרונם לברכה. קראנו לסדרה הדמות והדימוי. אין שני הדברים דומים. דמות זו היא דמות היסטורית. היינו, אנחנו נרצה לדעת כמה שאפשר מי הוא רבי עקיבא, מתי הוא חי, עם מי הוא נפגש, מה הוא עשה. אבל הדימוי לדורות הוא יותר עניין של זיכרון לאומי. מה העם קלט? מה העם שימר מדמותו של רבי עקיבא? והדברים אינם פשוטים, גם לגבי דמות וגם לגבי דימוי, יש סתירות, יש סיפורים מקבילים ולפעמים שונים בהרבה, ואנחנו נראה את זה מיד. היו כאלה שניסו לתפוס את דמותו בחיבורים שנכתבו. הנה למשל, אתם רואים חיבור מלפני 150 שנה, תולדות רבי עקיבא, התנה האלוהי. הבאתי את הספר הזה, הוא אחד הראשונים שהוקדשו לרבי עקיבא, כיוון שהוא יצא בעיר שנמצאת היום הרבה בחדשות, בלבוב. הייתה שם קהילה יהודית גדולה שבאמת התעניינה בדמותו של רבי עקיבא, ועל כן החיבור הזה, שזהו אוסף מאמרים, סיפורים על רבי עקיבא, בניסיון לסרטט את האדם. גם בחוץ לארץ התעניינו יהודים ברבי עקיבא, ולפני כ-90 שנה כתב חוקר חשוב בניו יורק, לואי פינקלסטיין, ספר בשם עקיבא, Scholar, Saint and Martyr. היה זה ניסיון לקחת את המידע התלמודי והמדרשי, אבל להרוג אותו למעין נרטיב. אז הספר הזה הוא חצי מחקר וחצי סיפורי, מאוד קרי, ואני מניח שחלק מהקהל מכיר את הספר. כעבור שנים ניסה מורי ורבי, ניסה, הצליח, מורי ורבי באוניברסיטה העברית, פרופסור שמואל ספראי, זכרו לברכה, לאסוף את המקורות על רבי עקיבא, אבל לכתוב קודם מבוא מי הוא האיש, חייו, ולאחר מכן מהי משנתו, בכל תחום ותחום, בתחומי ההלכה והאגדה. והספר הזה מאוד נוח, כיוון שיש שם לצד המבוא באמת אוסף של מאות מקורות על רבי עקיבא. והדבר הזה נמשך עד לימינו, רק לפני כמה שנים בודדות, יצא עוד ספר של חוקר בשם ראובן המר, שרק הלך לעולמו לפני איזה שנתיים, שהיה תלמידו של פינקלשטיין, שוב עם ניסיון, להציג את האיש,
ושוב, האגדה מצד אחד, והמורשת, הזיכרון היהודי על רבי עקיבא מצד אחר. אלו רק דוגמאות של ספרים שיצאו על רבי עקיבא, ללמד אותנו עד כמה דמותו באמת דורשת חקירה ועיון, ואנחנו נראה את זה במשך הימים הקרובים. אני הייתי רוצה לפתוח דווקא במקור שמוכר לכולנו, אני חלק גדול מאיתנו נאמר, ומקור שעוסק בראשית דרכו של רבי עקיבא. אני הבאתי את הסיפור מהתלמוד הבבלי במסכת כתובות, ובצד אחד אתם קוראים את התרגום, נקרא יחד, רבי עקיבא רואה הצון של בן כלבה, סבוע היה, אגב, חלק הם ודאי מכיר את רבקה זוהר שרה את זה, ולדעתי שיר יפהפה, וזה ממש מבוסס על הסיפור הזה. רבי עקיבא היה רואה צון, ראתה ביתו, היינו, של כלבה סבוע, שרבי עקיבא היה צנוע ומעולה, ואמרה לו, אם את קדש לך, תלך לבית המדרש. כלומר, הוא רואה צון שעוד לא היה בבית המדרש, הוא לא למד עדיין, וזה ראשית דרכו כעת. אמר לה, כן. כלומר, הקטליזטור, המניע ללימודו של רבי עקיבא, לפי הסיפור בתלמוד הבבלי, זו, אנחנו נקרא לה בהמשך רחל, כן, נתקדשה לו בסתר, אני מדגיש, נתקדשה עדיין לא נישאה לו, אתם יודעים שיש הפרש זמן בין הקידושין לבין הנישואין, אבל בסתר נתקדשה לו ושלחה אותו. שמע אביה והוציאה מביתו, והדירה מנכסיו. כן? הלך רבי עקיבא, ישב 12 שנה בבית המדרש, כאשר בא, הביא עמו, 12,000 תלמידים חזרו עמו, הסיפור הזה זכה להרחבה או לגרסה רחבה יותר במקום אחר בתלמוד. סיפור ממש רומנטי. רבי עקיבא נתקדשה לו ביתו של בן כלבה סבוע. שמע האב, בן כלבה סבוע, הדיר אותה הנאה מכל נכסיו, הלכה ונישאה לו. אתם רואים כאן את ההפרש בזמן בין נתקדשה ונישאה. וכאן מתחיל באמת הסיפור הרומנטי. אין להם איפה לגור, הם גרים באיזה מטבן. והוא, רבי עקיבא, מלקט את התבן משרותיה, מבטיח לה שאילו פעם יזכה, ייתן לה איזה קישוט, כן, ירושלים של זהב. ואז בא סיפור שמספר את המשך דבריו של רבי עקיבא, מבית המדרש, חזרה הביתה, ושוב לבית המדרש, פעמיים 12 שנים. כן. היה בבית המדרש 12 שנים אחרות, בא עם 24,000 זוגות תלמידים. את התלמידים האלה אנחנו נפגוש באחד השיעורים הבאים, שרובם ככולם מתו בין פסח לפרוס העצרת, ונדבר על מותם בהמשך. אבל הנה רבי עקיבא חוזר לביתו או לביתה של אשתו, יצא כל העולם לקראתו ואף היא קמה לצאת לקראתו. אבל אין אפילו מה לבוש, הרי הוא זנחה כל השנים. ואמר לו איזה, אומר לה, איזה רשע, את לאן, איך את הולכת ככה לקבל את גדול החכמים? אמרה לו, יודע צדיק נפש בהמתו, הוא יכיר אותי, גם בלי בגדי שרד ומלכות ואופנה. באה להיראות לפניו, דחו אותה התלמידים, כן? גם הם לא יודעים מי זאת האישה הפשוטה הזאת שבאה לקראת מורם ורבם הגדול רבי עקיבא. ואז הוא אומר את המשפט הכל כך יפה וידוע, אמר להם, הניחו לה, שלי ושלכם שלהו. כלומר, היא בזכותה זכיתי למה שזכיתי בעולמה של תורה. ואז בן כלבה סבוע גם כן משלים, והוא מתירים לו את הנדר להדיר את ביתו. זוי גרסת התלמוד הבבלי. כל הסיפור הזה איננו מופיע במקורות ארץ ישראל. דווקא התלמוד הבבלי כנראה אימץ את הגרסה הזאת מסיבה מאוד מעניינת. ישנה מחלוקת בתלמוד הבבלי, מה יעשה האדם קודם? ילמד תורה או יישא אישה? והתלמוד הבבלי הניח שבארץ ישראל, שם אולי המצב הכלכלי לא נוח, רצוי, שאדם ילמד תורה קודם ואחר כך יישא אישה, שכן אחרת ריחיים על צווארו ויעסוק בתורה.
ולכן הסיפור של אשת רבי עקיבא, שקודם כל שולחת אותו ללמוד תורה, מתאימה מאוד לדימוי שבבבל על איך חיים בארץ ישראל תלמידי חכמים, שקודם הולכים ללמוד תורה ורק אחר כך נישאים. אבל בארץ ישראל יש גרסה אחרת לגמרי לראשיתו של רבי עקיבא. הנה אנחנו קוראים באבות דרבי נתן. מה היה תחילתו של רבי עקיבא? אמרו, בין 40 שנה היה ולא שנה כלום. וכאן יש ז'אנר מאוד מעניין של גדולי המאמינים בעם ישראל, שיש להם איזה התגלות, איזה אפיפניה פילוסופית. פעם אחת היה עומד על פי הבאר, אמר, מי חקק אבן זו של הבאר? אמרו לו, המים שתדיר נופלים עליה בכל יום. היינו, המים מעצבים את הדמות של הבאר על ידי זרימתם. אמרו לו, עקיבא, אתה לא הבנת את זה? הרי פסוק מפורש, אבנים שחקו מים, המים שוחקים את האבן. מיד היה רבי עקיבא דן קל וחומר מעצמו. מה רך, אם המים שהם רכים, פוסלים, היינו מעצבים את הקשה, את האבן, דברי תורה שקשה, או תורה קשה, או דברי תורה קשים כברזל, על אחת כמה וכמה. היינו דברי תורה בוודאי יעצבו כמו המים, כן? דברי תורה הקשים את ליבי, כן? שהוא בשר ודם. מיד חזר ללמוד תורה. שימו לב מי חסרה כאן בסיפור. אין רמז לאשתו של רבי עקיבא, אלא הוא מגיע למסקנה שעליו ללמוד. ואז בא הסיפור הנחמד כל כך. הלכו ובנו וישבו אצל מלמדי תינוקות. כאן חזל במדרש לוקחים אותנו ממש לחדר ביומו הראשון של הילד לפני מלמד התינוקות. ובכן, ואני תמיד תיארתי לעצמי את רבי עקיבא יושב על איזה כיסא שמתאים לילד בן 5 או משהו כזה, והוא לא מתבייש. אמר לו, רבי, למדני תורה. אחז רבי עקיבא בראש הלוח ובנו בראש הלוח. רבי עקיבא ובנו מחזיקים לוח. הנה, תוכלו לראות, ככה נראו הלוחות בעת העתיקה. אנחנו יודעים בתקופה היוונית והרומית, שאלו הם כמובן שנות הרקע לחייו של רבי עקיבא, היו נותנים לתלמיד לוח, היו רושמים איזה פתגם או איזה מאמר חוכמה בראש הלוח, ואתם רואים את האותיות היפות בראש הלוח, ואז התלמיד היה צריך להעתיק עם שעבה, את הכתוב למעלה, ואתם רואים איך כתב היד למטה הוא הרבה פחות מוצלח. אבל הלוחות האלה הם היו האמצעי המקובל. אז רבי עקיבא אוחז בראש לוח, ותקף נראה שלא בכדי רבי עקיבא מחזיק לוח. כתב לו א' ב' ולימדה. המלמד כותב לרבי עקיבא א' ב'. רבי עקיבא מתחיל מ-א' ב'. ותקף נראה שיש חשיבות רבה לכך, בגלל שרבי עקיבא בסוף ידרוש כל א' וב' בתורה. א' תו ולימדה. תורת כהנים, הוא למד את ספר ויקרא, שהיה כנראה מקובל לפתוח פה את הלימודים לקטנים, אולי בגלל החינוך בקרב המשפחות הכהונה בימי בית שני, היה לומד והולך עד שלמד כל התורה כולה. אבל המדרש מתייחס לתופעת הלוח בצורה מעניינת. לוחות אבן, ניתנו למשה לוחות אבן. אומר המדרש, אל תקרא אבן אלא אב בן. הלוחות מכילות את המסורת העוברת מאב לבן, אבל עכשיו בא המדרש הכל כך יפה. למה ניתנו לוחות לישראל? אתה מוצא תינוק שנכנס לבית הספר, תחילה מקרין אותו בלוח, ואחר כך הוא קורא בספר. כך ישראל. תחילה ניתן להם לוחות העדות ואחר כך התורה. מה שמתרחש בבית הספר לילדים בני 5 הוא בעצם שיקוף או העתק של מעמד הר סיני. נותנים לילד, או במקרה שלנו לרבי עקיבא, נותנים לוח כשם שנתנו לישראל לוחות בהר סיני. אז החדר העתיק הוא בזער אנפין מעמד הר סיני, ובשני המקומות מקבלים לוחות. אבל לא זה העיקר או לא זה הכל. כפי שאנחנו נראה בהמשך דברינו,
רבי עקיבא נתפס כ, איך נאמר, דמות חליפית או דומה למשה רבנו. משה רבנו בשלב מסוים יגיד לקדוש ברוך הוא, יש לך אדם כזה, רבי עקיבא, ואתה בחרת לתת תורה על ידי? רבי עקיבא, הוא העתק של משה, הוא יחיה 120 שנה כמו משה, כן, תכף נראה את הדבר במקורות, ולכן הוא גם מקבל לוח. והדבר הזה ישפיע על הדימוי שלו, של רבי עקיבא, שגם הוא מוסר את התורה. לא רק זה, הוא למד אצל המלמד, ואז הוא מגיע לחכמי דור יבנה, הלך וישב לו לפני רבי אליעזר, זהו רבי אליעזר בן הורקינוס, ולפני רבי יהושע, זה רבי יהושע בן חנניה, שניהם תלמידי יוחנן בן זכאי, ורבי עקיבא אומר להם, רבותיי, פיתחו לי את המשנה, הוא רוצה לעלות מדרגה, לא רק א' ב', לא רק מקרא, אלא גם משנה. כיוון, אבל שימו לב שוב, איזה גילוי מוקדם לאופיו של רבי עקיבא. כיוון שאמרו לו הלכה אחת, הלך וישב לו בינו לבין עצמו, אמר, א' זו, למה נכתבה? ב' זו, למה נכתבה? זה רבי עקיבא שאנחנו נכיר אותו כבר בשיעור הבא מחר. זה רבי עקיבא שמאמין שכל אות בתורה יש לה משמעות מיוחדת. ולכן כאן, עוד בהיותו תלמיד, הוא מגלה את תפיסתו הדתית, הייתי אומר, למהותה של תורה. כל עוד זקוקה ללימוד ולהעמקה. למה היא נכתבה? בית למה נכתבה? דבר זה למה נאמר? ואז יש אפילו אתגר בבית המדרש. חזר ושאלן, הוא חוזר ושואל את רבי אליעזר ואת רבי יהושע, את מה שהוא שאל את עצמו, למה האות הזאת נכתבה והעמידן בדברים. יש פה איזה עימות מסוים, איזה לשון של אתגר שהוא מציג בפני גדולי החכמים הללו. וזהו באמת רבי עקיבא, ואנחנו עוד נראה בהמשך הלימודים, שלפעמים רבי עקיבא מתעמת עם חכם כמו רבי אליעזר. הם לא תמיד רואים עין בעין, אבל רבי עקיבא מהווה תמיד אתגר. הוא זה שאינו בוש לשאול את השאלה ולדרוש את הדרשה, כפי שאחרים אינם תמיד מוכנים. על ראשיתו של רבי עקיבא אין אנחנו יודעים הרבה. אנחנו יודעים שהוא מתחיל את דרכו כפי שראינו אני. עתיד רבי עקיבא לחייב את כל העניים בדין. שאם אומרים להם מפני מה לא למדתם, הם יגידו לעניים למה אתם לא למדתם, והם אומרים מפני שעניים היינו, אומרים להם, והלא רבי עקיבא, עני ביותר ומדולדל היה. כלומר, אם רבי עקיבא יכול היה להגיע ללימוד, בוודאי שגם אתם יכולים. אבל רבי עקיבא מספר על עצמו סיפור אחר. איך הוא הגיע ללימוד? איך חכמים הכירו בו? ושוב, לכך התכוונתי שהדמות הזאת היא רבת גוונים ורבת אופנים ועם סיפורים שונים. וכאן רבי עקיבא מספר על עצמו. אמר רבי עקיבא, זו הייתה תחילת זכותי לפני חכמים. כך אני התגליתי לפני החכמים. השכמתי, פעם אחת השכמתי, ומצאתי הרוג אחד, והייתי מטפל בו בגימל תחומי שבת. מה זאת אומרת? אני מצאתי אדם מת, ורציתי להביא אותו לקבר ישראל, ואני טיפלתי בו, הולכתי את המת גימל פעמים תחומי שבת. תחום שבת זה 2,000 אמה, כלומר פעמיים ושלוש, מרחק מסוים, מרחק גדול, הזזתי, טיפלתי במת עד שהבאתיו למקום קבורה וקברתיו. אבל רבי עקיבא לא ידע את ההלכה. כן, המסורת היא שהמת קונה את מקומו. אם אתה מוצא אדם מת שוכב בחוצות, המקום ששם הוא שוכב היא שלו וקוברים אותו במקומו. אז כשהוא, רבי עקיבא, סיפר שהוא טיפל במת ג' תחומי שבת, היינו הוליך את המת כך וכך אלפי אמה, כשבאתי והרציתי דבריי לפני חכמים, אמרו לי, על כל פסיעה ופסיעה שהיית פוסע, מעלין עליך כאילו שפכת דמים. אסור היה לך לטלטל את המת.
אתה שפכת כאילו שפכת דמים. ואנחנו נדהמים. זה רבי עקיבא. אבל הוא לא ידע הלכה פשוטה. דנתי קל וחומר בעצמי. ומה אם עכשיו שנתכוונתי לזכות, חטאתי? אני רציתי להיטיב עם המת, ובכל זאת חטאתי, ולמה? בגלל בורות שהייתה בי. בשעה שלא נתכוונתי, אם אני לא יודע את הדברים, על אחת כמה וכמה. כשהיה רבי עקיבא זוכרו, היינו כשרבי עקיבא היה זוכר את המעשה של ראשית דרכו, היה אומר, זו הייתה תחילת זכותי. מה זאת אומרת? בניגוד לסיפורים שראינו, שהוא ראה את הבאר והמים שפוסלים את האבן, שזה ז'אנר של גדול שפתאום קיבל איזה התגלות. אגב, אנחנו מכירים את הסיפור הזה על אברהם אבינו, שמשל לאדם שראה בירה דולקת ואמר, והאם ייתכן שתהיה בירה או ארמון בלי אדון, הוא הדין לגבי העולם הזה, אמר אברהם, חייב להיות אדון שמנהל את העולם. אז רבי עקיבא גם כן, לפי גרסה שראינו מקודם, הייתה לו איזו התגלות פילוסופית כמעט עם הבאר והמים. ואילו כאן ראשית דרכו, וזה דווקא התלמוד הירושלמי, סליחה, זה לא התלמוד הירושלמי, זה מסכת, או לא, זה טעות שם. צריך למחוק את צמחות, שם זה תלמוד ירושלמי פרק ד' הלכה ד', כן? והוא אומר, אני לא ידעתי כלום. אני לא ידעתי הלכה פשוטה, ואני חייב ללמוד. מה שאמרנו מקודם הוא מאוד רלוונטי להמשך דברינו, רבי עקיבא. ארבעה אנשים חיו 120 שנה. הראשון הוא משה. והמדרש כאן בספרי מותח קו ממשה שחי 120 שנה עם חלוקה של 40 שהוא לא למד, הוא היה במדיין, כן? אחר כך היה במצרים, אחר כך במדיין, ורק בסוף פרנס את ישראל. כך גם הלל, 40-40-40, יוחנן בן זכאי, ולבסוף רבי עקיבא, שרק אומרים לנו שלמד תורה 40 שנה, פרנס את ישראל 40 שנה, ויש כאן דילוג מאוד מעניין. אין הם רוצים, או בא למסורת, משום מה דילג על 40 שנותיו הראשונות של רבי עקיבא, כן? שבעצם הוא לא ידע כלום, לפי העדות העצמית שלו. אבל הרצון לקשור בין רבי עקיבא לבין משה, הדבר הזה ילווה אותנו בהמשך, בגלל שרבי עקיבא הוא מעין מקבל תורה בפעם השנייה, ואנחנו נראה את הדברים האלה החל ממחר. סליחה. אני רואה הנה. כאן, באבות הרבי נתן, יש גרסה אחרת על ראשית דרכו. בין 40 שנה הלך ללמוד תורה, סוף 13 שנה לימי תורה ברבים, כן? אמרו לו, נפטר מן העולם עד שהיו לו שולחנות של כסף, רבי עקיבא, שהתחיל כעני מתעשר, והוא עולה למיטתו בסולמות של זהב. זה כמובן ייחודי, הבבלי לא יהפוך אותו לעשיר כזה. הייתה אשתו יוצאת בקרדמינו ועיר של זהב, היינו אשתו יצאה בקישוטים ובעיר של זהב. אמרו לו תלמידיו, רבי, ביישתנו ממה שעשית לה. היינו, אתה לא טיפלת בה כל השנים הללו, היא הייתה בודדה, זה מבייש אותנו. אמר להם, ועכשיו אתה נותן, אמר להם, הרבה צער נצטרה עמי בתורה. זה מאוד מעניין. היינו, כאן המסורת הארץ ישראלית כנראה איננה מרחיבה על כך שהיא מוכרת את שערותיה וכל חיי העוני, אלא, ולא אפילו שלי ושלה, ושלכם שלה, אלא רק היא נצטרה עמי בתורה. אגב, ישנו סיפור מאוד מעניין, הוא נותן לרחל או לאשתו עיר של זהב, או ירושלים של זהב, ואישה אחרת, אשתו של רבן גמליאל, דיבנה, קצת מקנה בה. למה הוא נותן לה ירושלים של זהב ואני לא מקבלת?
ורבן גמליאל עונה קצת בחומרה, הוא אומר לאשתו, אם את היית עושה מה שאישה הזאת עשתה, גם את היית מקבלת עיר של זהב. לא כל אחת יכלה לחיות את החיים הללו בבדידות, בחוסר קול, ולקוות ולחכות שבעלה יחזור מבית המדרש. אבל כדאי שנדע הנה. כן. רבי עקיבא, כפי שראינו, החל את דרכו כבור, כעם הארץ, אבל הוא מגלה טפח מיחסו של אותו עם הארץ, הוא, לתלמידי חכמים, כשהוא עוד לא עבר, כשהוא עוד לא חצה את הגבול לצד השני, לעולמם של חכמים. אמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ, אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם ואין שכנו כחמור. אני שנאתי את תלמידי החכמים. העם הארץ כאן הוא לא רק אדם בור שאינו למד. כן? עם הארץ בלשון חכמים הוא כנראה שייך לקבוצה מאוד מוגדרת של אנשים שהתנגדו אולי להשתלטותם או לפחות לכוחם, להשפעתם של תלמידי חכמים בציבור. והיה כאן איזו אופוזיציה, ואני רציתי לנשוך אותם כחמור. אמרו לו תלמידיו, רבי, אמור ככלב, בדרך כלל כלב נושך. מה זה חמור? אמר להם, זה נושך, החמור נושך ושובר עצם. זה נושך ואינו שובר עצם. אני רציתי לשבור את העצמות של תלמיד החכמים. אבל עכשיו כמובן שעברתי לצד השני, כן, אני כבר חי בעולמם של חכמים. אלא שחייו בעולמם של חכמים לא תמיד סבעו נחת. אין אנחנו יודעים את מוצאו של רבי עקיבא. יש מסורת עמומה שהוא בן גרים, שאבא יוסף היה גר, או שהוא בא מבני בניו של סיסרא, יש במקומות מאוד לא מפורשים שאולי הוא בא ממוצא יותר רם ממה שהיינו חושבים. והנה המסורת מספרת לנו שביבנה היה אירוע מאוד ידוע שהדיחו את רבן גמליאל מנשיאותו, כיוון שהוא פגע בכבודו של רבי יהושע, היה צריך למנות ראש ישיבה במקומו של רבן גמליאל, ומינו את רבי אלעזר בן עזריה בישיבה, בן 16 שנה, זה אגדה שכולנו מכירים, ונתמלא כל ראשו סיבות, היינו זקנו או ראשו נתמלא שערות צבא, הוא נראה זקן וראוי להיות בתפקיד. והנה תראו את תגובתו של רבי עקיבא. והיה רבי עקיבא יושב ומצטער ואומר, לא שהוא בן תורה יותר ממני, אני יותר גדול בתורה מאלעזר בן עזריה, אלא שהוא בן גדולים יותר ממני. יש לו ייחוס, אשרי אדם שזכו לו אבותיו, אשרי אדם שיש לו יתד במי להתעלות בה. ומה הייתה יתדתו של רבי אלעזר בן עזריה? שהיה דור עשירי לעזרא. כלומר, כאן אתה מגלה את רבי עקיבא האנושי. הוא, איך אמר, אנחנו יודעים, קנאת סופרים, תלבי חוכמה, רבי עקיבא אינו יכול, איך נאמר, להתכחש לכך, שגם הוא רוצה לעלות במעלות התורה, ולזכות בהכרה, והנה, רבי אלעזר בן עזריה זכה להכרה בגלל מוצאו. אנחנו עוד נראה את הדבר הזה אצל רבי עקיבא, את הצד האנושי של רבי עקיבא, שחי בתוך עולם של הישגים ושל רצון להתקדם. רבי עקיבא בסוף יעלה על כולם, ואנחנו נראה איך הוא מפתח את תפיסת עולמו לגבי התורה, לימוד התורה, פרשנות התורה, כבר בשיעור שלנו מחר. אם ישנן שאלות עכשיו, אני אשמח מאוד לראות. מי היה בנו של רבי עקיבא שלימדו באמצע הלוח? אין אנחנו יודעים.
יש איזה רמזים לבנים, אבל כאן הבן הוא קטן, ואין לדעת מי זה הבן. והאמת, פעם אמרו שיש לו בן אחד בשם יהושע, ואפילו ניסו לזהות את יהושע בן כולך עם בנו של רבי עקיבא. יש בנים אחרים, אבל חשוב שנדגיש משהו. לפני שרבי עקיבא למד א' ב', הוא כבר נשוי ויש לו בן. היינו, שלא כמו המסורת הבבלית שראינו במסורת הארץ ישראלית, כאן לפחות הוא כן נשוי, והבן לוקח אותו, הולך יחד עמו למלמד. יש שאלה אחרת, בבקשה. אז אם אין עוד שאלות, אנחנו ניפגש בשיעור השני מחר.